משהו. תראה, בן אדם מאמין בטוב ורע, ואתה בא ואומר, זה לא משנה. זאת אומרת, זה קצת, לא יודע, אתה לא יכול להגיד, זאת אומרת... לא יכול, יכול להגיד. לא, בסדר, אבל אנחנו דווקא רוצים לשאוף לטוב אמרתי. ולא לרע, אז אם זה לא משנה, אז יבוא בן אחד... אדם שהוא, אתה יודע, לא כל כך בריא, ו... לא משנה, אתה יודע. אם באמת שום דבר לא ישנה לו, הוא לא ירצח. כששום דבר לא משנה לך, אתה לא רוצח, אתה לא עושה כלום. קודם כל כעיקרון. דבר שני, זה נכון או לא נכון? תבדוק. למה בן אדם רוצח? הוא רוצה לנקום, אבל אם זה לא משנה, למה אתה עושה פעולה? כשהכל אחד, אתה לא עושה שום פעולה. לא כל כך נכון, כי אלוהים לדוגמה עושה את כל הפעולות למרות שזה אחד, אבל הוא עושה אותם בחוויה אחרת. תתרכז, הסיבה שרע לאדם זה כי הוא מאמין בטוב ורע. מה אתה רוצה, להרגיש רק טוב? נכון? סבבה. הסיבה שרע לבן אדם זה כי הוא מאמין בטוב ורע. אם לא היית מאמין בטוב ורע, אף פעם לא הלך רע, תמיד הלך טוב. בוא תבדוק אם זה נכון או לא, אה? לא שלא הלך טוב ורע לך, אני אפשר. לא, זה הרבה יותר טוב שלא טוב לך ולא רע לך מאשר שטוב לך. הרבה יותר טוב. שלא טוב לך ולא רע לך, מאשר שטוב לך. למה? כי כאשר טוב לך... כמו שאמת, גם לא טוב ולא רע, אז מה? קודם כל אתה לא יודע. קודם כל אתה לא יודע. אני אסביר לך משהו. כשבן אדם אומר טוב לי, פירושו, יש אפשרות לרע, יש אפשרות לטוב ואני טוב לי. זאת אומרת, הוא עדיין לא באמת חווה אחדות. הוא אומר, טוב לי, אבל אולי יהיה לי רע. יש גם רע. כשאתה אומר טוב לי, יש שלוש, יש אפשרות. יש אפשרות של טוב, יש אפשרות של רע, ויש אפשרות של אין הגדרה, בסדר? חוויית האין הגדרה, חוויית ההיעדר, חוויית החיבור של ההפכים, בסדר? עכשיו לא נגדיר את זה. כשאתה אומר, טוב לי, אתה בעצם עדיין נמצא בפרספקטיבה של טוב ורע. כי אם יש רע, זה אומר שיכול להיות יותר טוב, יכול להיות פחות טוב. אם יש רע, זה אומר שיכול להיות פחות רע, יכול להיות יותר רע, בסדר? ולכן אף פעם, אף פעם אתה לא חווה שלמות. האדם אף פעם לא מרוצה. למה? כי יש לו טוב ורע. כשאתה עוזב את הטוב ואת הרע, אז אתה בחוויה אחרת. אתה לא בחוויה של טוב, אתה גם לא בחוויה של רע, אתה בחוויה אחרת, אני אחדד את זה יותר. איפה הוא רוצה? מה? זה לא כי יש לו רצון? זה מה שרציתי להסביר. טוב זה כאשר הרצון שלך מתמלא. אתה רוצה, הרצון מתמלא טוב לך. רע זה כאשר יש לך רצון והוא לא מתמלא. בסדר? מסכימים? עכשיו, יש משהו נוסף שאין לך רצון. זה הלא טוב ולא רע. אם אין לי שום רצון, לא טוב, לא רע, נכון? החוויה של האין רצון, החוויה של האין קיום, זה חוויה אחרת. זה נקרא חוויית האחדות, החוויה של ההיעדר. ואליה תחבר את החוויה של הרצון. זאת אומרת, יהיה לך שתי חוויות בו זמנית. גם תהיה בחוויה של אין לי רצון בכלל, כשהכל אחד אין שום רצון, כי אם זה אחד לא שייך לרצות, כי זה אחד, וגם בו זמנית, אתה עדיין תהיה בנפרדות, תגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. כאילו אתה גם תהיה בחוויה טוב ורע, וגם תהיה בחוויה של אחדות, שזה אחד. דבר אחד ודאי לך. משהו גורם לך בעצם את הנפרדות, אתה רוצה את זה ולא את זה? אתה שואל, אם אני אהיה באחדות, מה יגרום לי שיהיה לי חוויית נפרדות? זה בעצם השאלה של קודם, מה יצר את הנפרדות? זה בעצם השאלה, מה יצר את הרצון של אלוהים? זה בעצם אותה שאלה, חזרנו אליה. מה שאלת? שאלתי, בעצם האחדות תגרום את הנפרדות שאני באמת ארצה כל הגלות אחוזים. למה שהאחדות תגרום לך את זה? האחדות אמורה לגרום לך חווה שאין לך הבדל. אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. אבל באחדות יש גם נפרדות. יש פה שתי חוויות בו זמנית. שתיים, מה? כן, אחדות פירושו אין רצון, אין רצון, אם לא היית קיים. אז באחדות, משהו יגרום לי לרצות כל הגלות הפרוזים. נכון. נכון? נכון? נגמרית? רוצה את שני? כן. נגמרית, אתה רוצה את מה שמתרחש? לא, אני שואל, מצד אחד אני מניפות אני אצטפולה. אתה עכשיו חולה, אתה רוצה להיות בריא. נכון. בתוך כדי זה אתה גם רוצה להיות חולה. אתה עכשיו רעב, אתה הולך כדי לאכול, ותוך כדי זה אתה רוצה את זה שאתה רעב. ולמרות שזה מה גורם לו כן לבחור את הכל. שזה בעצם השאלה הראשונה, בוא נלך לאכול. אם הוא כל כך שמח מזה שהוא רעב, אז למה הוא אוכל?
בחווה שלך. מה זאת אומרת? הוא רוצה גם את זה וגם. אז למה הוא אוכל דווקא? למה הוא לא נשאר בלי לעשות כלום? לא, מצד אחדות לא אכפת, מצד הנפרדות הוא רוצה לאכול. אבל איך? למה הוא רוצה לאכול? איך נוצר הנפרדות? זה מה שאמרתי לך לחקור. אם אתה, אם הכל אחד, למה אתה עדיין רוצה את הרצונות שלך? נכון למה שאמרתי לך לחקור? זה בדיוק מה שאמרתי לך לחקור. אם הכל אחד, אז למה אני עדיין רוצה את הרצונות שלי? איך זה יתאחר? אני חשבתי כי אני לא מספיק מבין. גם הנפרדות היא חלק מהאחדות. אבל אתה מבין, אה? גם הנפרדות היא חלק מהאחדות. לא חלק, אולי הפוך. אולי האחדות חלק מהנפרדות. לא העניין. העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית. מצד אחד, הדבר הזה... והדבר הזה הם כלום. מצד שני, שניהם נמצאים בשני מקומות נפרדים. שני הדברים נכונים בו זמנית. כאילו אין תשובה, מצד אחד המקום קיים, מצד שני הוא גם עשוי מכלום, אז הוא לא קיים. שניהם נכונים בו זמנית, לא יעזור כלום, שניהם נכונים בו זמנית. אם תבין את זה, תחווה את זה. זה עדיין לא עונה על השאלה למה בחרת לאכול. אני אענה לך. השאלה הזאת זה בדיוק כמו לשאול... למה אלוהים רוצה? ומה אני אתן לך קודם? מה אתן לך את התשובה? שכשתבין שזה אחד, לא יהיה לך שאלה. תחפש, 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 תנסה למצוא תשובה. אין תשובה למה בחרתי בכל הלכת? אין תשובה כאילו... אין תשובה. אני מסביר לך למה אין תשובה, כי כל תשובה שלא תיתן, נגיד לך, אבל למה זה קרה, למה הסיבה הייתה? נגיד, למה בחרת בכל הלכת? כי משהו, אבל למה משהו? כי משהו, אבל למה משהו? אתה מבין שאין תשובה, איך תשובה בזה? אין תשובה בסוף. כי איזה תשובה? לא יכולה להיות תשובה, כי גם על התשובה אתה יכול לשאול אותו שאלה. ומה אמרתי באתר? תמשיך לשאול עד שלא תהיה שאלה. תמשיך לשאול למה עד שלא תהיה שאלה. כלומר, בחרת לאכול כי אין שאלה? יש פה שתי חוויות. יש פה הבנה. מצד האמת אין שאלה, כי זה אחד. לא תהיה שאלה, כי תבין. כאשר כל זמן שיש לך תשובה, אתה יכול לשאול למה. אז תמשיך לשאול למה. אתה צריך בסוף להגיע להבנה, אתה בסוף תגיע להבנה שלפני ואחרי זה אחד, למרות שהם לא אחד. כשאתה תבין את זה בשכל שלך, לא תהיה לך שאלה למה יש הבדל בין לפני לאחרי. כי אין הבדל בין לפני לאחרי. למרות שיש הבדל, אין הבדל. את רצית לשאול משהו? לא, רציתי להמשיך איתו, אז למה... בסדר, שתהיה הבנה... השאלה אם הוא עדיין ישאל למה הוא בחר דווקא את התפוזים? לא ישאל. לא, לא ישאל. כי התשובה, השאלה הייתה האם אחרי שאדם יבין את השורש, האם עדיין תמשיך לשאול שאלה. והתשובה היא שבשכל הוא ישאל, אבל כשהוא ישתמש בשכל טיפה יותר, הוא יאמין שזה אחד ולא תהיה לו שאלה. לא יהיה לו תשובה, אבל לא יהיה לו שאלה. זה דרך אגב, ההבנה הזאת, זה הסיבה הראשונה שבגללה אהבתי את רבי נחמן. כאילו, היה תהליך אבולוציוני של אם הוא לא. הדבר הראשון שאהבת אותו זה היה בגלל הנקודה הזאת. השאלה, תורת הקבלה של הארי מתחילה ברעיון של הצמצום, שלפני הבריאה הכל היה אינסוף, ולא היה מקום בזמן, והאינסוף צמצם את עצמו. ואף אחד לא מבין איך הוא צמצם את עצמו, למה הוא צמצם את עצמו, איך בכלל אינסוף יכול לצמצם את עצמו, איך מהאחדות יכול להתאבות נפרדות. ויש ספרים על גבי ספרים על גבי ספרים שתרצו תשובות. ורבי נחמן אמר, מי שיש לו טיפה שכל מבין שהתשובות לא עונות על שום דבר. אוקיי? ורבי נחמן היה הראשון שאני נתקלתי בספרי הפילוסופיה, תיאולוגיה, קבלה, הראשון שאמר, תקשיב, אין תשובה. אבל אם יהיה לך שכל יותר גדול, יהיה לך שאלה. ולא הבנתי כמובן על מה הוא מדבר, כן? אבל אמרתי, לפחות יש מישהו שאמר שאין תשובה, זה גם משהו. עכשיו, הוא גם הסביר את השאלה בצורה כזאת, שאני אהיה בטוח שאין תשובה. אמר, תקשיב, בוא נסביר לך את השאלה בדיוק, ותבין למה אין תשובה. ושאלה עבדו עליך, שגיד לך אין תשובה. לא, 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 אין תשובה, אין תשובה. הוא גם מתחיל שם להסביר, הוא מתחיל להביא את הטיעון הדתי, שטוב, דרכו להיטיב, כל הסיפור. אתם מכירים את הטיעון הזה? כן, אלוהים הוא טוב, הוא כל כך טוב שהוא רוצה לעשות טוב לאחרים, הוא חיפש למי לעשות טוב, אז הוא ברא את העולם כדי לעשות טוב לאנשים. הסיפור ידוע. הוא רצה לעשות כל כך טוב, ותראו מה יצא, כן? ורבי נחמן מסביר את ההסבר, שזה נשמע הסבר מאוד כאילו נחמד, ואחר כך הוא אומר, אבל אתה יודע, יש פה שאלה מאוד רצינית, ואין לה תשובה. כאילו הוא אומר, תקשיב, ההסבר הזה הוא סתם, הוא לא רציני. אבל הוא אמר, במקום אחר, זה הוא כתב בתורה סמך ד' בחלק א', אבל במקום אחר בליקוטי מוהר"ן הוא כתב, כאשר האדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, כשהאדם מתבונן,
הוא פתאום מקבל פרספקטיבה חדשה של המציאות. הוא חווה את השכל שלו הופך להיות משהו אחר. אחד מהדברים שהוא אומר, שאין אצל האדם הבדל בין לפני לאחרי, לדוגמה. כאשר אתה אומר אתמול ומחר, ואתה מבין שזה באותו זמן, אז לא שייך אחר כך לשאול למה אלוהים רצה לברוא את העולם. כי אתה מבין שלפני הבריאה ואחרי הבריאה זה בכלל מצב אחד, מה שייך לשאול למה? מה? אין סיבה ותוצאה, אין זמן. כי הסיבה ותוצאה הם באותה נקודת זמן. עכשיו, גם לפני הזמן זה גם, אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד, הזמן הוא תוצאה, ולפני הזמן הוא סיבה. אבל אם אתה מבין שאין הבדל, להבין שאין הבדל בין לפני לאחרי, הכוונה להבין שאין הבדל בין אין זמן ליש זמן. זה לא הכוונה להבין שאין הבדל בין אין זמן. זה לא שתבין שאין זמן, לא, תגיד, כל הזמן הוא אין זמן. אני מחדד לך יותר, גם להגיד, אין זמן ויש זמן, גם זה זמן, זה גם שתיים. כשתבין שזה אחד, זה סיימת את המשחק. אתה אומר שכשהוא בחר לשתות כל העגלות התפוזים, אז בעצם אין הבדל בין השתיים, ובגלל זה לא צריכה להיות את השאלה הזאת. אני אתן לך דוגמה, עכשיו אני בחר לשתות קולה. אם אתה תחקור, עכשיו, בטוח שעל איזה סיבה, אחרת הייתי בוחר שותה קולה, אני יכול לתחקור גם לא לשתות. אבל אם אתה תחקור עד הסוף, אתה תגלה שאין לזה באמת סיבה. אז יש לנו פה דבר ויפוחו. מצד אחד, אם נבדוק עד הסוף, נגלה שאין סיבה. מצד שני, עובדה שיש תהליך של סיבה ותוצאה. אז מה האמת? האמת היא ששניהם נכונים, שמצד אחד נראה לך שיש סיבה, מצד שני סיבה ושניהם נכונים בו זמנית. ואם אתה מבין את זה, אז מה השאלה? אם אתה מסוגל להבין שכל תהליך הסיבה תוצאה שלנו מצד האמת אין הבדל בין יש סיבה, אין סיבה, יש תוצאה, אין תוצאה, לפני, אחרי, אם אתה מבין שהכל מאוחד, שכל דבר הוא הסיבה של עצמו, ששום דבר הוא לא סיבה של שום דבר, שאין סיבה ראשונה, שיש סיבה ראשונה, שכל דבר הוא הסיבה, אתה מבין שהכל, אם אתה מצליח להבין שכל הרעיונות האלה בכלל אותו דבר בסוף, אז אין לך כבר שאלה מה הסיבה נגיד. כי אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, אין שאלה. אם אין סיבה ראשונה, אין שאלה. אם יש סיבה ראשונה, אין שאלה. אז איך כל זה עוזר לנו? מאוד פשוט. אם אתה מבין, ככל שאתה מבין טוב יותר את הדברים האלה, חוויית המציאות שלך משתנה. הצרה של האנשים העשירים, שלא חסר להם כסף, זה שאין להם חוויות חדשות. אוקיי? האדם מחפש חוויות חדשות. למה הוא רוצה כסף? כדי שיהיה לו עוד ריגושים. אני עכשיו יכול לקחת עוד סם, עוד שיגעון, עוד משהו, בסדר? בסופו של דבר אתה מגיע ללימיט. אתה לא יכול לחוות עוד חוויה. וכאן זה חוויה חדשה. אבל אנחנו לא מחפשים חוויות חדשות. יש חוויות שנמצאות. אז אני כבר מגלה לך מה יש בסוף. אני מספר לך שכל החוויות שלא תחווה לא הביאו לך סיפוק. לא, תתרכז טוב. כל חוויה שאתה מחפש אותה לא תביא לך סיפוק. לא משנה. עכשיו תעצום את העיניים, תדמיין מה אתה רוצה לחוות. תדמיין שאתה חווה את זה, אתה תראה שאתה עדיין לא שבע רצון. האם זה נכון או לא נכון? לא, לא, תקשיב, אל תאמין לי. אני לא בן אדם דתי, אין לי כיפה. אל תאמין לי. אני נגד אמונה. אמונה זה מחלת נפש. תקשיב טוב. שב עם עצמך, אתה יכול עכשיו, יכול אחר כך. תתרכז. אני אומר לך דבר, תבדוק אותו. תנסה לדמיין כל מצב אפשרי, ואני אומר לך, האם אני מרוצה מזה? האם אומר, טוב, סיימתי, לא רוצה יותר כלום. תבדוק, אתה תגלה שאין. ואז תגיד, רגע, אז מה זאת אומרת? אז אני מנסה להגיע לאיזה מצב, ואני מראש יודע שכל המצבים אני אהיה לא מאושר. אתה מבין אותי? מבין. אבל אתה חושב באמת שאף אדם לא מאושר? גם אנשים שהשיגו המון בחיים שלהם, כל מיני מנהיגים? לא, אני חושב, הם חושבים. תבדוק. לא, לא, אתה תקשיב, זה גם לא משנה לך מה הם. אוקיי? הם מאושרים. לא, לא אכפת לו. שהם יהיו מאושרים, מה אכפת לי? לא התווכח איתו שהוא יהיה מאושר. אתה תבדוק לגביך. אם עכשיו אני הייתי ראש הממשלה, הייתי מאושר, תן לי עכשיו אתה דוגמה למשהו שאתה חושב שהיה עושה את החיים שלך למאושרים. מה? הכי קיצוני. מה? יש הרבה דברים. לא, בוא נגיד, נגיד שלך יש יכולות אינסופיות. אוקיי. מתאים לך? בוא נגיד שכל מה שאתה רוצה קורה. אתה מאושר? נראה לי שכן. מה זה נראה לי שכן? אתה לא בטוח. כל מה שאתה רוצה קורה. כן, אני מאושר. כן, בוא תחשוב שאתה מדבר, אוקיי, מה אתה עושה? תגיד דוגמה. כל מה שאתה... לא, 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 תחשוב שנייה. אתה אומר, טוב, עכשיו אני לוקח את השמש, מוזיז את השמאלה. בסדר? אחר כך אמרתי, טוב, יאללה, בוא עכשיו נעשה שכולם ירקדו, חוקדים. אוקיי, מה עכשיו?
מה עכשיו, מה אתה עושה עכשיו, מה קורה הלאה, מה הלאה? זהו.